בעזרת השם יתברך, מסכת יומא, דף י עמוד א', ופרסאי. הגמרא, בסוף הדף הקודם, דף ט עמוד ב', הביאה את דברי רבי יוחנן, שהסיבה שלא הייתה השראת שכינה ממש בבית שני, בבית ראשון היה ארון, היה השראת שכינה ממש, בית שני היה הרבה פחות. הסיבה לכך היא שבית ראשון נבנה על ידי שלמה המלך, שהיה מבני שם, ובית שני נבנה על ידי מלכי פרס, שהיו מבני יפת. וכתוב בתורה, יפת אלוהים ליפת וישכון בעולי שם. אף על גב די יפת אלוהים ליפת, הקדוש ברוך הוא ייתן ליפת שהיופי שלו יהיה במקום של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הם בנו בית מקדש, אבל וישכון בעולי שם. אין השכינה שורה, אלא בעולי שם. ככה הגמרא סיימה. עכשיו, שואלת הגמרא, הוא פרסאי מנלן דמי יפת קאטו. אתה מסביר לי שיפת אלוהים ליפת זה שבית מקדש ייבנה על ידי בני יפת, ומי הם? מלכי פרס. מאיפה יודעים שפרס הם מבני יפת? אומרת הגמרא, תכתיב, כתוב בתורה, בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס. והגמרא מפרשת את שמות אותם עמים. גומר זה גרמניה, או אגרה מתקן גרמניה, הארץ המוכרת לנו גם היום בשם גרמניה. מגוג זו קנדיה, ארץ שנקראת קנדיה. יש פירושים על זה, איפה זאת קנדיה, אם זה באזור יוון, באי שנקרא קרטים בימינו, או שזה יותר באזור אוקראינה של ימינו. מדי זו מקדוניה. מקדוניה, עד היום יש מדינה, זה באזור יוון, נקראת מקדוניה, אבל יש גורסים כאן מדי כמשמעו. מדי? זו מדינת מדי, ככה היא נקראת גם היום מדי. יוון כמשמעו. מוכרת עד היום בשם יוון. תובל זה בית אונייקי, מקום שנקרא בית אונייקי. יש אומרים שזה הייתה מדינה באזור טורקיה של ימינו. משך זו מוסיה, מדינה שנקראת מוסיה, שהיא ככל הנראה גם כן מדינה נוספת שהייתה באזור טורקיה של ימינו. תירס, מי זו תירס? פליגבה, רבי סימאי ורבנן. ואמרי לה, יש אומרים, רבי סימון ורבנן. אחד אמר זו בית תרייקי, מקום שנקרא בית תרייקי, גם כן מקום שנמצא באזור טורקיה, גם השם תרייקי מזכיר את המילה טורקיה, זה באזור טורקיה יותר לכיוון יוון. וחד אמר, זו פרס, תירס, זו פרס. ממילא יוצא שפרס הם מבני יפת, הם תירס. תנא רב יוסף, תירס, זו פרס. רב יוסף שונה בברייתא, שתירס באמת זו פרס. הגמרא ממשיכה עכשיו לדבר בנושא הזה. אמנם רצינו להבין מי זו פרס, איך היא מבני יפת, אז הגמרא מדברת כבר על שמות של מדינות וארצות ועמים וכו'. אז יש פסוק נוסף, שם באותו מקום, פרשת נוח שמפרטת את תולדות העמים מבני נוח, אז כתוב שם, ובני חוש, סבה וחבילה וסבתה ורעמה וסבתך. ובני רעמה שבה עוד איתן. זאת אומרת הגמרא, סבתה ורעמה וסבתך. תנא רב יוסף, סקיסטן גבייתא וסקיסטן ברייתא. זה שני מדינות שנקראות סקיסטן, אחת הפנימית יותר ואחת החיצונית יותר. בין חד על אחד המאה פרסה. עכשיו, המרחק מאחת לשנייה, זאת אומרת, יש אחת פנימית ואחת חיצונית. נדמיין באמצע עיגול ומסביבו, עיגול קו שמקיף אותו. אז אחת פנימית יותר, אחת חיצונית יותר. בין אחת לשנייה המרחק הוא 100 פרסאות. פרסה זה בסביבות 4 קילומטר של ימינו, אז 100 פרסאות זה 400 קילומטר, והיקפה, ההיקף של החיצונית הוא אלפא פרסה, 1000 פרסאות, 4000 קילומטר. רש"י אומר, איך, למה הוא שונה שסקיסטן גבייתא וברייתא זה סבתא ורעמה וסבתך? אומר רש"י, זה למילים סבתא וסבתך. זה נשמע אותה מילה, סבתא וסבתך, זה מאוד דומה. לכן הגמרא מבינה שזה שני מדינות שהם השם שלהם קרוב. סקיסטן הפנימית והחיצונית. שני מדינות יש פנימית והחיצונית מקיפה אותה מכל הכיוונים בעיגול. כמו שאמרנו, בין הפנימית לחיצונית זה 100 פרסאות מכל צד, והעקיף של החיצונית זה 1000 פרסאות. ממשיכה הגמרא עוד פסוק מאותו מקום, ותהי ראשית ממלכתו בבל, וערך ואכד וחלנה. מה זה שמות המקומות האלה? בבל כמשמע, מקום שנקרא בבל. אנחנו רגילים שבבל זו מדינה גדולה, שלטה הרבה מהעולם. בעצם בבל זה שם של עיר, שהייתה עיר הבירה שעל שמה נקרא המדינה בבל. אז בבל כמשמע, ערך זו אוריכות, ואכד זה בשקר, קלנה זה נופר נינפה. בעצם שמות של מקומות שנמצאים בבבל, אזור של עיראק של ימינו, מסתם שהשמות האלה כבר לא קיימים בימינו בשם המקורי הזה, אלא השתנה השמות, אבל זה שמות של עיירות באזור בבל, באזור עיראק. ממשיכה הגמרא עוד, מן הארץ ההיא יצא אשור. תנא רב יוסף, אשור זה סילק.
סילק, משמע שם של מקום. רש"י אומר, מה זה מן הארץ היצא אשור? הוא יצא שלא להיות בעצת דור הפלגה. האדם הזה שנקרא אשור, כך לפי רש"י, יצא מאיפה שהיו כל דור הפלגה בבבל, באור כשדים, ורצו לבנות שם את המגדל לברות בקדוש ברוך הוא, הוא לא רצה להיות איתם, אז הוא יצא משם והלך למקום אחר, תכף הגמרא תביא את המשך הפסוקים. בכל אופן, יש מפרשים אחרים שאומרים לא, מדובר פה על נמרוד שהוא יצא ממקום שנקרא מבבל והלך לכבוש עוד מקומות, ולכן הוא הגיע למקום שנקרא אשור, שזה סילק. בכל אופן, ויבן את נינווה ואת רחובות עיר ואת קלח. נינווה, כמשמעו, מוכרת בשם נינווה עד היום. רחובות עיר זו פרת דמשן, עיר שנקראת פרת של משן. קלח זו פרת דבורסיף, עיר שנקראת פרת דבורסיף. פרת זה נהר, כנראה הנהר הזה עובר על יד העיירות, אז לשם הנהר קוראים לעיירות, זה פרת דמשן, זה פרת דבורסיף. המשך הפסוקים, ואת רסן, בין נינווה ובין קלח, היא העיר הגדולה. רסן זה אקטיספון, גם שם של עיר בבבל. היא העיר הגדולה. הגמרא רוצה להבין מה זה העיר הגדולה, שימו לב לפסוק, ואת רסן, שנמצאת בין נינווה ובין קלח, היא העיר הגדולה. מי זאת היא? יש פה שלוש שמות של עיירות, על מי הולך ההיא העיר הגדולה? על רסן? אולי על נינווה? אולי על קלח? היא העיר הגדולה, איני יודע אם נינווה העיר הגדולה, אם רסן העיר הגדולה. כשהוא אומר, ונינווה הייתה עיר גדולה לאלוהים מהלך שלושת ימים, ואומר נינווה היא העיר הגדולה, שאליה הפסוק אומר היא העיר הגדולה. היות שהגמרא עד עכשיו הזכירה פסוקים מפרשת נוח שמדברים על שמות של עמים ומקומות מושבותיהם, אז הגמרא ממשיכה להביא פסוקים שמדברים על שמות, רק עכשיו זה עבר לשמות של אנשים, ענקים. ושם, בארץ ישראל היה אחימן, ששי ותלמי ילידי הענק. תנא, בברייתא פירשו את זה. אחימן הוא נקרא על שם שהוא מיומן שבאחים. אחימן, המיומן ביותר שבאחים, מיומן זה בלשון ימין, ימין היא החזקה והטובה, אז הוא היה הגיבור והחזק והטוב שבאחים. ששי, למה הוא נקרא כך? שמשים את הארץ כשחיתות. אומר רש"י, בפסיעות שלו הוא היה עושה בורות באדמה, הוא משחית את האדמה בפסיעות שלו. תלמי שמשים את הארץ, תלמים, תלמים. תלם זה של מחרשה, שורות של מחרשה. אז הוא עושה תלמים, תלמים באדמה בשעת ההליכה שלו. דבר אחר, אבל רש"י וגם אחריו הבח והגאות הגר"א מוחקים את המילים דבר אחר, אלא הגמרא ממשיכה בעצם להסביר. הסברנו למה הם נקראו אחימן, ששי ותלמי. והגמרא מסבירה, אחימן בנה ענת, מקום שנקרא ענת, ששי בנה מקום שנקרא אלוש, תלמי בנה מקום שנקרא תלבוש. ילידי הענק, למה הם נקראים ילידי הענק? שמעניקין החמה בקומתם. הם הופכים את החמה לענק מרוב הגובה שלהם. ענק זה בלשוננו תליון. אישה הולכת עם תליון, זה שרשרת שיש תליון יפה קישוט באזור הגרון והצוואר. אז הם היו הופכים את החמה לענק בקומה שלהם. כשהם עומדים כל כך גבוהים, בן אדם שמסתכל למעלה, נראה לו שהשמש היא ענק על הצוואר שלהם, היא קישוט לצוואר שלהם, שהם כביכול מגיעים עד לרקיע. אמר רבי יהושע בן לוי, אמר רבי, עתידה רומי שתיפול ביד פרס, שנאמר, לכן שימו עצת השם אשר יעץ על אדום, מתקנים את זה פה, אשר יעץ אל אדום, ומחשבותיו אשר חשב על או אל יושבי תימן, אם לא יסחבום צעירי הצאן, אם לא ישים עליהם נוהם. מה כתוב פה? שהשם יועץ על אדום, שיסחבו אותם צעירי הצאן, והוא ישים עליהם נוהם, כמו אריה ששואג, זאת אומרת, הם יציקו להם ויכבשו אותם. רק לא מוזכר פה למה אנחנו מבינים שצעירי הצאן זו מלכות פרס. מה תקיף לה רבא בר אולא? מה היא משמע? איך אתה שומע דהי צעירי הצאן פרסו? מי אמר שצעירי הצאן זה כוונן מלכות פרס? דכתיב, אולי בגלל שכתוב בפסוק, פסוק אחר בדניאל, האיל אשר ראית בעל הקרניים מלכי מדי ופרס? דניאל ראה בחלום איזשהו חלום ארוך על המלכויות שישלטו בעולם, והוא ראה אותו במשל על חיות, סוגים של חיות. והקדוש ברוך הוא מסביר לו שם, המלאך מסביר לו, האיל אשר ראית בעל הקרניים זה משל למלכי מדי ופרס. יוצא שמלכי מדי ופרס הם משולים לאיל, איל זה צאן, אז אולי, אז ממילא צעירי הצאן זה פרס שהם נשפלו לאיל. אבל אם ככה והם היוון, אני יכול להגיד שזה גם הכוונה ליוון, דכתיב, והצפיר השעיר מלך יוון. בהמשך מסביר לו לדניאל, מה שראית בחלום צפיר שעיר זה עז, זה מלך יוון. אז אם ככה, גם יוון, גם עז זה צאן, אז גם יוון נמשלים לצאן, אז אולי צעירי הצאן זה יוון. אומרת הגמרא, כי סליק רב חביב בר סורמקה,
כשרב חביב בר סורמקי עלה לארץ ישראל מבבל, אמרה קמא דהו מרבנן. אז הוא אמר לפני חכם אחד בארץ ישראל את הקושייה הזאתי. אנחנו שמענו שרבי יהושע בן לוי אומר בשם רבי שרומי תיפול ביד פרס, כי כתוב בפסוק שאם הוא עצת השם אשר יצא לדום וכולי וכולי, אם לא יסחבו עם צעירי הצאן. ואז הקשה על זה רב אברולה, אם אתה טוען שצעירי הצאן זה פרס כי כתוב שהם נמשלו לעיל, אז אולי נגיד שזה יבל כי נמשל לעז. אמר לאותו אחד מאותו חכם, לרב חביב בר סורמיקה, מאן דלא ידע פרוש שקרא מוטיב ג'ובטה לרבי? אדם שלא יודע לפרש פסוקים פשוטים, הוא מקשה קושייה על רבי? מהי צעירי הצאן? הרי הפשט של הפסוק כתוב, אם לא יסחבו צעירי הצאן. מי זה הצעיר שבצאן? זוטרא דאחויי. זה רומז על הקטן ביותר מכל האחים שלו. מי זה הקטן ביותר מכל האחים? דתנא רב יוסף, תירס זה פרס. למעלה ראינו את זה, שכשהפסוק מונה את בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס. האחרון בפסוק זה תירס, יוון נמצא לפניו. זאת אומרת שמי הצעיר ביותר מכל האחים בני יפת? זה פרס. אז צעירי הצאן, הצעירים ביותר, מי הם? מלכי פרס. אמר רבא בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, משום רבי יהודה ברבי אלעאי, עתידה רומי שתיפול ביד פרס. איך אני יודע? קל וחומר. ומה מקדש ראשון שבנאו הוא בני שם? הרי שלמה המלך בנה אותו שם מבני שם. והחריבו כסדיים, אחרי זה באו הבבלים והחריבו את בית ראשון. מה היה סופם של הכסדיים? נפלו כסדיים ביד פרסים. אחר כך הכסדיים, שזה הבבלים, נפלו ביד הפרסים. בלשצר היה המלך האחרון ממלכי בבל ומלכי כסדים, והוא נכבש על ידי דריווש המדי וכורש הפרסי שכבשו אותם. אז נפלו הכסדים ביד הפרסים. מקדש שני שבנאו פרסים. פה זה הם בעצמם בנו מקודם, במקדש הראשון זה רק זה שלמה בנה. הם בכל זאת נקמו את הנקמה מבני מבבל, מכסדים. מקדש שני שהם עצמם בנו אותו, בנו פרסים, והחריבו רומאים. מי החריב אותו? הרומאים. אין עודין שיפלו רומאים ביד פרסיים, שפה הם בנו אותו, אז הם יצטרכו לנקום את נקמתם. לכן זה קל וחומר שעתידה רומי ליפול ביד פרס. אמר רב, עתידה פרס שתיפול ביד רומי. הפוך, פרס תיפול ביד רומי. אמרו לרב כהנא ורב אסי לרב, שאלו רב כהנא ורב אסי את רב, בנויה ביד סתורה? הבונים ייפלו ביד הסותרים? זאת אומרת, אלה שבנו את בית המקדש, מלכי פרס, הם צריכים ליפול ביד אלה ששרפו אותו, שסתרו אותו ושברו אותו? זה לא תפוך, כשברוך הוא צריך לדאוג שיהיה נקמה לרומאים, לנקור ברומאים שהם ייפלו ביד פרס. אמר להו אין, גזירת מלך היא, כן, זה גזירת המלך, שיהיה ככה. רב לא נותן לזה מקור, איך הוא יודע את זה? ככה מקובל בידי שגזירת מלך שהפרסים צריכים ליפול ביד הרומאים. איכא דאמרי, יש אומרים, אמר להו, שהוא ענה להם ככה, אין הוא נע מהכסת רבי קנישתא. הם לא כל כך צדיקים, הפרסים, עשיתם מהם צדיקים גדולים. הם גם כן שוברים היום בתי כנסת ליהודים, אז מגיע להם ליפול ביד הרומאים. תניא נמי אחי, מצאנו גם ברייתא שאומרת ככה, עתידה פרס שתיפול ביד רומי. למה? חדא דסתרא רבי קנישתא, הם סותרים בתי כנסת של יהודים, ועוד גזירת מלך הוא שיפלו בונין ביד סותרים. דאמר רב יהודה אמר רב, אין בן דוד בא, עד שתפשוט מלכות רומי הרשעה בכל העולם כולו 9 חודשים, שנאמר, לכן יתנם עד עת יולדה ילדה, ויתר רחב ישובון על בני ישראל. והפסוק מוסבר ככה, לכן יתנם, הקדוש ברוך הוא ייתן את עם ישראל ואת העולם, עד עת יולדה ילדה, זמן של לידה, כמה זמן של לידה? 9 חודשים, זה עיבור עד הלידה, ייתן אותם ביד הרומאים, ויתר רחב ישבון על בני ישראל, אחר כך תהיה הגאולה, ויחזרו לארץ ישראל. תנו רבנן, כל הלשכות שהיו במקדש, לא היו להן מזוזה. הגמרא, עוד בדף הקודם, דיברה על לשכת פרהדרין, ששם שמים את הכהן גדול 7 ימים לפני יום כיפור. הגמרא נכנסה מזה להסביר את השם פרהדרין, נכנסה לדבר על המלכות ונמשכה להגיע לכל המדרשים שלמדנו עד עכשיו. כרגע הגמרא חוזרת חזרה לנושא הראשון. מביאה ברייתא, כל הלשכות שהיו בבית המקדש לא היו להן מזוזה, חוץ מלשכת פרהדרין, שהיה בה בית דירה לכהן גדול. למה? מזוזה צריך לשים רק במקום שבני אדם מתגוררים בו. ואילו הלשכות בבית המקדש לא נועדו למגורים של בן אדם, לכן לא היה צריך לשים שם מזוזה. חוץ מלשכת פרהדרין, שהיא מיועדת לדירה לכהן גדול, שמו שם מזוזה. אמר רבי יהודה, והלו כמה לשכות היו במקדש שהיה להן בית דירה, ולא היה להן מזוזה. הרי היה בבית המקדש לשכות שהיו מיועדים לבית דירה, ולא היה שם מזוזה. אומר רשי, היה מקומות לשומרים. בבית המקדש היו שומרים,
אנשים שהיו עומדים לשמור, והיה להם שם מקום לגור, הם היו ישנים שם ונמצאים שם כל היום. אז היה שם בתי דירות, ובכל זאת לא היה שם מזוזה. אלא, לשכת פרהדרין שכן הייתה לה מזוזה, זה לא כי יש שם מגורים, גזרה הייתה. היה שם גזרה מיוחדת מחכמים, לשים שם כהן, לשים שם מזוזה בכל זאת. למרות שמצד הדין לא היה צריך. אומרת הגמרא, מה היא טעמה דרבי יהודה? רגע, מה הטעם של רבי יהודה? לכאורה תנא קמא מובן שלשכה שגרים בה צריך לשים מזוזה. למה רבי יהודה אומר לא? היו לשכות שגרו בהם ולא שמו מזוזה. איך זה יכול להיות? אמר רבא, תקנים את זה לרבא, כסבר רבי יהודה, כל בית שאינו עשוי לימות החמה ולימות הגשמים, אינו בית. מקום שאינו עשוי לגור שם, גם בימות החמה וגם בימות הגשמים, הוא לא נקרא דירה. ולכן כל אותם לשכות, כולל לשכת פרהדרין, היו מקומות שלא היה בהם דירה קבועה. לשכת פרהדרין בוודאי, רק פעם בשנה שמו שם 7 ימים, וזהו, כהן גדול. ושאר הלשכות של השמירה גם כן, רק בלילה היו שם, ורק לפעמים היו שם, ולכן הם לא נקראים בית דירה, אז מן התורה לא צריך לשים שם מזוזה. אתי ואביי, הקשה עליו אביי על רבא, ואחתי והיכתי בית החורף על בית הקיץ. משמע בפסוק הזה שבית חורף נקרא בית, למרות שהוא מיועד רק לחורף. ובית הקיץ גם נקרא קיץ. היה בזמנם יותר מצוי, גם היום יש מדינות כאלה, שיש בית חורף ובית קיץ. יש אזורים יותר חמים, אזורים יותר קרים, אז היו בונים בית לחורף במקום מסוים, ובית לקיץ. או לפעמים באותו מקום היה בית לחורף שהוא יותר מבודד, ובית לקיץ יותר, פחות קירות, פחות אבים, שייכנס יותר אוויר. אז בכל אופן רואים מכאן, שגם בית שהוא רק לחורף נקרא בית, וגם בית רק לקיץ נקרא בית. אמר לא, בית חורף ובית קיץ יקרה, בית סמה לא יקרה, אדרבה. זה נקרא בית חורף, זה נקרא בית קיץ, זה לא נקרא בית. בתורה כתוב על מזוזות ביתך, בית סתם, לא בית חורפך או בית קיצך. לכן הם נקראים בית חורף, בית קיץ, בית סתם, הם לא נקראים. הייתי והבאי, הקשה עליו הבאי עוד קושייה. מה אתה אומר? שרבי יהודה פותר מקום שעשוי רק לקיץ או רק לחורף, הוא פותר אותו? סוכת החג בחג, מה דינה של הסוכה בחג סוכות? רבי יהודה מחייב וחכמים פותרים. אומר רשי, הברייתא עצמה מדברת על מעשרות. הכלל שלנו הוא שפירות תבל מתחייבים במעשר רק אחרי שהם ראו פני הבית. כתוב בתורה ביארתי הקודש מן הבית, משמע רק אחרי שהם נכנסו לבית מתחייבים להיקרא תבל גמור להתחייב במעשרות. לא נכנסו לבית, לא. מה הדין בחג סוכות? הוא הכניס אותם לסוכה, לא לבית. רבי יהודה מחייב, חכמים פותרים. אבל ותא נעלה בברייתא, רבי יהודה מחייב סוכה גם בעירוב ובמזוזה ובמעשר. שלוש דברים. גם עירוב, זאת אומרת, אם יש חצר שיש בה כמה דירות, ובשבת צריך לערב, שם כמה משפחות שונים צריך לערב ביניהם, אם יש סוכה, גם בני הסוכה האלה צריכים לערב. כמובן מדובר שאין להם גם, לא בית באותו חצר, אם יש גם בית גם סוכה, אז ממילא הם מערבים. אבל נגיד שזה סוכה של משפחה מחצר אחרת, והם בנו פה את הסוכה. אז עכשיו יש פה משפחה חדשה בחצר, הם גם כן צריכים לערב עם כולם. ואם לא ערבו, הם אוסרים על כל בני החצר. זה עירוב, מזוזה, צריך לשים מזוזה בסוכה, ובמעשר כמו שהסברנו מקודם. מה רואים מדברי רבי יהודה? שלמרות שסוכה היא רק 7 ימים בשנה, צריך לשים לה מזוזה. וכי תמה מדי רבנן, אם תגיד לי טוב, זה חומרה מדי רבנן. כמו שהוא אמר באמת על לשכת פרהדרין, מדי אורייתא לא צריך מדי רבנן חייבו. לא, בשלמה, עירוב ומזוזה איקה למה מדי רבנן. טוב, על עירוב ועל מזוזה אני יכול להגיד, תשמע, זה רק מדי רבנן, תעשי מזוזה מדי רבנן, לא יקרה שום דבר, תעשה עירוב, זה לתת חתיכת לחם, והעירוב לא נורא, לא קרה כלום, קצת אוכל, משהו. אלא מעשר, איקה לממר מדי רבנן, אבל מעשר, מה יכול להיות שהכוונה שצריך לעשר וזה רק מדי רבנן? דיל מעטי להפרושה מן החיוב על הפטור, מן הפטור לחיוב. אם נעשה כזה דבר עם חכמים, יגזרו כזאת גזרה, זה ייצור תקלה. יבואו להפריש מן החיוב על הפטור ומן הפטור על החיוב. מה זאת אומרת? אם הוא יחשוב שהפירות שהוא הכניס לסוכה הם תבל דאורייתא, כמו לראות פני הבית, והוא לא יודע שזה רק מדי רבנן בעצם, ואז יהיה לו עוד פירות שראו פני בית ממש, והוא יגיד, טוב, אני אפריש מאלה גם על אלה. מאלה שראו פני סוכה, על אלה שראו גם פני בית. וזה לא בסדר, כי אלה פטורים מצד הדין מעשר, ואלה חייבים. ואסור להפריש מן הפטור על החיוב, והוא הדין להפך. מן החיוב על הפטור גם כן אסור להפריש. מה הבעיה להפריש מן החיוב על הפטור? אז אני אפריש יותר. מה קרה? הבעיה היא שהפירות שמפרישים, עליהם עצמם לא מפרישים. אז אם אתה מפריש את הכמות הצריכה, אז הם הופכים לתרומה ולמעשר וכל מה שצריך. אם אתה מפריש יותר מן הצריך, אז החלק המיותר הוא לא נהיה תרומה, והוא נשאר תבל, כי עליו לא הפרשת. לכן, לא מפרישים לא מן הפטור על החיוב, ולא מן החיוב על הפטור. לכן, מקשה הבא ואומר, לא ייתכן להגיד שהברייתא שרבי יהודה מחייב במעשרות, זה הכוונה מדרבנן.
כי רבנן לא יעשו גזרה שתיצור תקלה, כמו שאמרנו, יבואו להפריש מחיוב על פטור ומפטור על חיוב. אלא אמר אביי, לכן בא אביי ואומר לו, לא ייתכן להגיד שרב יהודה אומר שמקום שהוא רק לקיץ או רק לחורף ולא לדירה קבועה כל הזמן, הוא לא נחשב דירה, זה לא הסיבה. הוא לא היה מחייב מזוזה אם ככה. אלא בשבעה דכולי עלמא לא פליגי דמחייבה. כלומר, אומר אביי, תראה, בזמן שגרים בפועל, בשבעה, אומר רש"י, בין בשבעת ימי חג סוכות, בין בשבעת הימים שהכהן גדול נמצא בלשכת פרדרין, ודאי שצריך מזוזה, כי גרים פה. כי פליגי בשאר ימות השנה. המחלוקת היא, מה הדין בשאר ימות השנה על מקום שגרים בו רק שבעה ימים? רבנן סברי גזרינן, שאר ימות השנה עטו שבעה. חכמים אומרים, תראה, נכון, מצד הדין, אתה פטור ממזוזה בזמן שלא גרים. אז רק שבעה ימים בשנה בלשכת פרדרין, תשים שמה מזוזה. הוא הדין לסוכה. אבל, גזרו על שאר ימות השנה משום השבעה. בגלל שיש שבעה ימים, הלשכת פרדרין סוכה לא שייך כי מפרקים אותה, אבל הלשכת פרדרין שגרים שם שבעה ימים, גזרו חכמים לשים שם מזוזה לכל ימות השנה. ורב יהודה סבר לא גזרינן, רב יהודה סבר שלא גוזרים. אז בעצם, אין מחלוקת שבזמן שדרים שם, בסוכה או בלשכת פרדרין צריך מזוזה, המחלוקת היא בשאר ימות השנה. אחרי אומרים גוזרים, רב יהודה אומר לא גוזרים. אומר רש"י, רק מה שראינו בעמוד הקודם, שרב יהודה מודה בדבר אחד, לשכת פרדרין, למרות שמן הדין היא לא חייבת, שם כן גזרו, והגמרא עוד מעט תביא את הטעם, שלא יאמרו כהן גדול חבוש בבית האסורין. אם לא יהיה שם מזוזה, זה לא נראה דירה, ואז זה נראה שסגרו אותו בכלא. אז שמים שם מזוזה שזה ייראה, הוא גר בדירה מכובדת, מקום טוב. אמר לרבה, לאביי, ואז סוכת החג בחג קטן. רגע. בברייתא שהבאנו מקודם, רבי יהודה מחייב חכמים פותרים שדיברו על מעשרות ואחרי זה גם על מזוזה ועירוב, כתוב שם סוכת החג בחג. אתה עכשיו אומר לי לא, בחג אין מחלוקת, המחלוקת היא בזמן שכבר לא גרים שם, כתוב סוכת החג בחג וזה מחלוקת. אלא אמר רב הפוך, בשאר ימות השנה כולם לא פליגי דפטורה, אדרבה, בזמן שלא גרים שם, בין אם זה סוכה בשאר ימות השנה, בין אם זה לשכת פרדרין בשאר ימות השנה, אין מחלוקת שהיא פטורה, לא גרים, לא צריך. גם רבי יהודה גם חכמים מודים בזה. כי פליגי בשבעה, המחלוקת היא בשבעה ימים של חג הסוכות, או בשבעה ימים של לשכת פרדרין בשימוש. וסוכה טעם הלכות, לסוכה יש טעם נפרד, ולשכת פרדרין טעם הלכות. מה? סוכה טעם הלכות, הטעם שלה הוא כזה. רבי יהודה לתעמד אמר סוכה דירת קבע בעניין. רבי יהודה אומר, תראה, סוכה צריכה להיות דירת קבע. אומר רש"י, זה נמצא במסכת סוכה, דף זין, רבי יהודה לומד שדירת קבע זה סוכה. לכן הוא מכשיר שם גם סוכה גבוהה מ-20 ממה, היא צריכה להיות דירת קבע. ממילא היא גם צריכה מזוזה. ומחייבה במזוזה. ורבנן לטעמא דאמר סוכה דירת ארעי בעינן, ולא, מחייבה במזוזה. חכמים דורשים מהפסוקים שסוכה צריכה להיות דירת ארעי, דירת ארעי לא צריכה מזוזה. ולשכת טעמא לחוד, העניין של לשכת פרדרין הוא טעם אחר לגמרי, טעם בנפרד. מה המחלוקת? רבנן סברי דירה בעל כורחה, שמה דירה? רבנן אומרים, תראה, דירה שהיא בעל כוחו של אדם נקראת דירה. אז אפילו שהכהן גדול היה מעדיף לא להיות בלשכת פרדרין, היה מעדיף בבית שלו, בעל כוחו לוקחים אותו לשם, זה נקרא דירה, וצריך מזוזה. ורבי יהודה סבר, דירה בעל כוחה, לא שמה דירה. דירה שאדם נמצא בה בעל כוחו, לא נקראת דירה. לשכת פרדרין, הוא הרי לא רוצה להיות שם, זה לא נקרא דירה, לא צריך מזוזה. ומדי רבנן הוא דתקינו לה. אבל רבנן תקנו בכל זאת. ככה רבי יהודה סובר שצריך מזוזה. למה? שלא יאמרו כהן גדול חבוש בבית האסורין. שאנשים לא יגידו, תראה כהן גדול, הוא סגור בכלא. אפילו מזוזה אין על החדר שהוא נמצא בו. לכן תקנו לשים מזוזה. אז אומר רבי יהודה בעצם, מדאורייתא לא צריך מזוזה במקום כזה שהוא נמצא בו בעל כורחו. הסיבה ששמים מזוזה, שאנשים לא יגידו שהוא נמצא בכלא. חכמים לזאת אומרים, לא. אפילו שנמצא שם בעל כורחו, זה דירה, הוא גר שם, זה דירה, צריך מזוזה מדאורייתא, זה המחלוקת. אומרת הגמרא, מה נתנה להד אתנו רבנן? רגע, לפי זה, מי שנה את הברייתא הזאת ששנו חכמים? כל השערים שהיו שם בבית המקדש, לא היה להם מזוזה. אומר רש"י, השערים במזרח העזרה, כל השערים, השער של החומה החיצונית, השער של החיל, השער של הר הבית, השער של העזרה, כל השערים, לא היה להם מזוזה. חוץ משער ניקנור. שלפנים ממנו לשכת פרדרין. למה בשער ניקנור שמו מזוזה? כי זה שער הכניסה ללשכת פרדרין. רגע, למה רבנני ולא רבי יהודה? זה כנראה חייב להיות חכמים ולא רבי יהודה, למה?
דעתי רבי יהודה היא גוף הגזרה, ואנא ניקו וניקו זו גזרה לגזרה. לפי רבי יהודה, לשכת פרדרין עצמה לא צריכה מזוזה, זה רק שלא יגידו שהוא יושב בכלא. אז השער שמחוץ לה צריך מזוזה, זה גזרה לגזרה. לפי חכמים, לשכת פרדרין צריכה מזוזה מדאורייתא, כי גרים שם. ממילא, השער שמחוץ לה צריך גם מזוזה, זה הכניסה אליה. אבל לפי רבי יהודה, גם לשכת פרדרין לא צריכה. כל הסיבה היא רק גזרה. אז עכשיו גוזרים גם על השער משום הגזרה פנימית, זה גזרה לגזרה. עונה הגמרא, אפילו תימא רבי יהודה, זה יכול להסתדר רבי יהודה, כולה חד הגזרה היא. גזרו את זה בגזרה אחת, כשאמרו לשים מזוזה, כדין מזוזה. היות שבדין מזוזה, גם לחדר פנימי, וגם לשער שלו שמים מזוזה, אז גם כאן גזרו גזרה אחת, לשים מזוזה כפי הצורך, גם בלשכה עצמה, גם בשער הכניסה שמוביל לאותה לשכה.